לעשות הערכת מצב לאור התוקפנות של חיזבאללה. זה כבר לא התגרויות, זו תוקפנות. יורד, לשמחתי אני רואה תגובה מאוד מאוד איכותית ונכונה של הכוחות, והתוצאות הן שיש הרבה מאוד נפגעים לחיזבאללה, ואנחנו ממשיכים ומכים אותו. ההיערכות, כמו שלמדתי אותה באוגדה, בחטיבות, היא היערכות מאוד טובה. יא עפו רבנא, יא עפו רבנא. حرب غير الحرب اللي بغزة، الاشتباكات اللي قاعدة بتصير ورا حرب طاحنة طاحنة.